אני רוצה להפנות את השאלה הראשונה לדוקטור רון פונדק, וקצת לבקש ממך אמירה על הקונטקסט, על הקונטקסט הבינלאומי. ממשל אובמה, ממשלת נתניהו, חלקים רבים בשמאל ציפו וקיוו תמיד שהישועה תבוא מהמעצמה האמריקאית. אם אתה יכול לעשות עבורנו ניתוח שכולל את הציר של אובמה, את הציר של עיראק מבחינת היציאה מעיראק וההבטחה שלו, את איראן והפצצה המתקתקת ונתניהו, מה יכול לקרות, מה לפי דעתך לא יקרה, והאם יש לנו כמחנה השלום דרך להשפיע על כך? טוב, אני רוצה לומר כמה מילים מאוד מאוד ככה מתומצתות בגלל הזמן הקצר. אני חושב שאנחנו בצומת דרכים, אני אמרתי את זה בכמה הזדמנויות ואני אחזור ואומר את זה. ישראל עומדת היום במזלג, קרוסרוד, שתי אפשרויות בעיניי, רק שתי אפשרויות. אפשרות אחת שכבר בחרנו בה, ואנחנו נמצאים למעשה בתוכה. וזאת האפשרות שאנחנו הולכים לכדי הידרדרות, בעצם הפניית עורף כלפי כל תהליך השלום, הפניית עורף כלפי תהליך אוסלו ונגזרותיו, יוזמת הליגה הערבית וכיוצא בזה, ובעיניי היחסים בין ישראל ובין הפלסטינאים וההמשך שלהם, ישראל והעולם הערבי, הם הבסיס עליו תקום ותיפול מדינת ישראל כפי שאנחנו רוצים או רצינו, או אבות המייסדים מבן גוריון והלאה הקימו אותם, והתהליך הזה כפי שהיום למעשה נבחר על ידי הציבור, על ידי הפוליטיקה, על ידי הטרנד, הייתי אומר, של רוב הציבור היום, הוא טרנד שמוביל אותנו by definition, בתוך הגדרה, לתוך מהלך שהוא מהלך שיוביל אותנו לתהליכים שמרניים, תהליכים ריאקציוניים, תהליכים שבהם השאלת הדת והמדינה תהיה יותר שאלת דת מאשר של המדינה, וכל המגזרות, עוד פעם, בית המשפט העליון, החברה, היחסים בין ישראלים, יהודים לערבים, ישראל והעולם, הייצוא, בעצם כל המהלך שהוא הפוך למה שקרה פה בין 93 לבין 96. סוגריים קטנים, כולנו זוכרים, אנחנו לא צעירים כבר, בין 93-96 ישראל פרחה, למעשה דיברנו על מהפכה אזרחית אחר כך, ולא רק בגלל שאהוד ברק חשב שזאת אופציה, אלא בגלל שהייתה תחושה שכזו, המגזר השלישי התחיל לפרוח, היפנים השקיעו פה, וכשיפנים משקיעים זה סימן שמשהו קורה בעולם, העולם הערבי נפתח, השקעות נפתחו, חברות הייטק פרחו, כל זה נבע בראש ובראשונה, בגלל תהליך השלום, בגלל הבחירה האסטרטגית של ישראל במהלך השני, במסלול השני. ישראל עכשיו נגררת למעשה לתוך המזלג האלטרנטיבי הזה, שעלול לדעתי להוביל את ישראל למה שאני קורא חברת ספרטייל. חברה שמהותה ספרטייל, ספרטה בהיבט של המלחמה האינסופית, בסוף גם נגייס ילדים בני 16, וכמובן חברה שהיא חברת אפרטהייד, כי בסופו של דבר הרעיון הוא בעצם בין שתי מדינות לבין כיבוש. נדבר אולי דקה אחר כך על שאלת הסוגיה וסוגיית המדינה אחת, אבל אני מדבר למעשה על מצב של כיבוש והמכת הכיבוש. האם מעניין שהרשות הפלסטינית תתמוטט, למעשה ישראל תעמיק את החסתה בשטחים, ואנחנו לאט לאט תוך כמה שנים נראה את עצמנו עם רוב דמוגרפי ערבי בארץ ישראל, והדרך כל אחד יכול לצייר את הסצנריו השלילי הזה. אנחנו נמצאים שם, מי שחושב שאנחנו נמצאים במקום אחר, פשוט טועה. הטענה שלי היא שהמזלג הזה הוא מספיק רחב גם בשביל לעשות את השינוי. את השינוי בכדי לבחור באסטרטגיה אלטרנטיבית, ואני לא אפתח אותה, אבל לכולנו ברורה מהי האסטרטגיה הזו, יכול גם להיווצר בתקופת נתניהו. זאת אומרת, אני לא בא מהאסכולה שאומרת, נתניהו הוא באופן אבסולוטי בלתי קשר. אם עיניו בראשו הוא יבין לאן העסק הזה עלול לדרדר אותנו, הוא בעצמו יכול להוציא אותנו משם ולהביא אותנו במסלול השני. המסלול השני זה מסלול שבעצם העולם מצפה מאיתנו. העולם מצפה מאיתנו, ואולי העולם גם צריך להציל את עצמנו מפנינו.